טוב, אז הגענו לסטרימס. רק לפני כן בואו נעשה סדר. מבחינת לוח זמנים, אנחנו זזנו, קטענו את החלק הראשון ב-10 דקות, ועכשיו יש לנו קצת יותר זמן עד לסוף החלק השני, אשר מסתיים ב-8:15, ואז אנחנו נעבור לחידון. אתם מוזמנים כבר עכשיו, כדי לחסוך בזמן, להתקין אצלכם על הטלפון הנייד את האפליקציה של קאות, מי שאין לו. פשוט להיכנס לגוגל פליי ולהתקין. אפשר גם דרך האתר. אפשר גם דרך האתר, אמת. לדעתי עדיף אפליקציה, כי אז זמן התגובה גבוה יותר. ושאלות לפעמים שאלות קלות, והניקוד ניתן לא רק למי שצודק, אלא גם מי ענה מהר יותר. אז יש פה חוצות על הפרק ו... אוקיי. דבר נוסף, ולפני שנתחיל, רק רציתי לספר לכם קורסים שעשויים לעניין אתכם שנפתחים בקרוב. אז קורס בסוויפט. מי שמע על סוויפט? אוקיי. לא הרבה. סוויפט, אני יכול לספר לכם מניסיון מאוד מאוד דומה לקוטלין, ושתיהן מזכירות לא מעט את סקאלה. מדובר בשפה מודרנית שמשמשת היום לא רק לפיתוח ל-iOS ו-macOS, אלא גם באופן כללי בעולם הסרבר סייד וכו'. היא נחשבת, היא אופן סורס, הפכו אותה לאופן סורס, וזהו, זה קורס מאוד מאוד יסודי שמתמקד רק בסוויפט. אנחנו לא נכנסים לפיתוח ספציפית ל... OS, macOS או iOS, אלא מתמקדים רק בשפה עצמה. קורסים נוספים שעשויים לעניין אתכם, פייתון, שתי גרסות, גרסה אחת ארוכה, 90 שעות אקדמיות, וגרסה אחת קצרה, שזה יום בשבוע, 5 ימים, כל יום זה מפגש בשבוע בודד, כלומר 5 שבועות, מפגש יום שלם עם ארוחת צהריים כמובן. עוד קורס שנפתח בקרוב, הפייתון נפתח בסוף יוני ובתחילת יולי, עוד קורס שנפתח בקרוב בתחילת יולי, Front-End Development, שהוא בעצם בעיקרו JavaScript, 90 שעות אקדמיות, כמעט כולן זה JavaScript, נושאים נלווים כמו עבודה עם אדום ו-Ajax ו-Fetch API, כל הדברים החדשים, והרבה הרבה jQuery, כי זו ספרייה מאוד פופולרית. אני לא נכנס שם לאנגולר, אנגולר זה קורס נפרד, אני גם לא חופר ב-CSS מעל ומעבר. כן נכנסים CSS ברמה בסיסית ו-Flexbox, אבל לא ברמה מטורפת. זה יש קורס נפרד, אז רק עשיתי שתדעו. וגם שתדעו שיש בדצמבר 2019 נפתח קורס בג'אווה. אז נכון, אתם יודעים ג'אווה, אבל אם תסתכלו, אני אשאר לכם את כל הפרטים אחר כך באימייל, אז אנחנו נכנסים הרבה מאוד נושאים שנחשבים לנושאים יחסית קשים, כולל הנושאים שאנחנו פה מכסים, רק שמכסים אותם באופן הרבה יותר יסודי ועם המון המון תרגול. נכנסים לעומק לנושאים שפחות מכירים, פחות נוגעים בהם, לרבות regular expressions, עבודה עם threads ברמה מאוד מאוד גבוהה, reflection, inner classes, נושא שאתם לומדים אותו כמו שצריך עד הסוף, וכו' וכו'. Core Java, לא נכנסים לגוי, standalone של swing וכדומה, זה לא מעניין. רק Core Java עם עדכונים עד לגרסה האחרונה של Java שתהיה לאותה נקודת זמן, וזהו. אז בואו נחזור לנושא של המיטאפ שלנו, Streams, והכוונה פה לא ל-Streams בקונטקסט של Input-Output, הכוונה ל-Streams שהופיע ב-Java 8. מי מכיר את הנושא Streams ב-Java 8? מעולה. אוקיי. מה? כן? From Well, I don't know Google Guava if they have something like that or not. I know streams from other programming languages. In other programming languages, you know streams. תרשו לי לחזור לעברית. בשפות תכנות אחרות, הנושא streams מופיע בדרך כלל תחת, בצמוד ל-Yield Statement, אם אתה מדבר על C-Sharp, Python,
PHP, JavaScript, או בצמידות לשם, למילה Generators, כי מדובר פה בעצם בעבודה עם Generators, Stream הוא Generator Object, ואנחנו נסביר את זה לעומק עוד מעט, כי אנחנו נסביר Stream לעומק, ואז גם נוכל להדגים שוב עבודה עם Lambda Expressions, שליחה של פונקציונליות ממקום למקום, תכף נעשה את זה, אוקיי? טוב, אז המילה סטרים בתרגום לעברית זרימה, והכוונה פה לזרימה של אובייקטים, לא לזרימה של בייטס, כמו שאולי מוכר לכם מהנושא input-output. אנחנו מדברים פה על זרימה של אובייקטים, ואובייקט מסוג סטרים הוא בעצם אובייקט שמייצג זרימה של אובייקטים, ופה יש קושי, כי לחשוב על אובייקט שמייצג זרימה, זרימה זה משהו שזז ומשתנה, קצת קשה בדרך כלל. לי קשה היה, כשלמדתי עבודה עם סטרימס באינפוט אאוטפוט, מאוד קשה היה לי לחשוב על אובייקט שמייצג זרימה, כי זרימה זה משהו שזז. זה קצת מפריע. אנחנו רגילים לחשוב על אובייקט שמייצג משהו פיזי שאפשר לגעת בו, או אובייקט שמייצג משהו מופשט, אבל הוא ברור, חד משמעי, ופתאום אובייקט שמייצג זרימה קצת קשה. לכן כדאי לחפור קצת יותר לעומק ולהבין שאותו אובייקט שאנחנו אומרים עליו שהוא סטרים, הוא בעצם, אפשר אולי היה לבחור במילה אחרת יותר מתאימה, אבל מעט מבלבלת, אלא אם כן אתה חופר לעומק, ואני מתכוון למילה ג'נרטור. אובייקט, מה זה ג'נרטור? אובייקט שהוא ג'נרטור זה אובייקט שמסוגל לג'נרט, לייצר. לייצר אובייקטים. עכשיו, כדי לקבל לידינו סטרים אובייקט, אובייקט שמייצג זרימה של אובייקטים או זרימה של משהו, כלשהו, יש הרבה דרכים ויש כל מיני סוגים של, שונים של סטרימס. למשל, דוגמה, אתה יכול להפעיל את הפונקציה סטרים על אובייקט מסוג לינק ליסט, והנה אתה מקבל בחזרה רפרנס לסטרים אובייקט, אובייקט שבעצם מייצג בעצם זרימה של אובייקטים, במקרה הזה זה אובייקטים מסוג אינטג'ר, ועל אובייקט שהוא סטרים יש כל מיני פונקציות שאתה יכול להפעיל, ובעיקר מעניינות אותן פונקציות שכשאתה קורא להפעלתן מה שאתה שולח זה פונקציונליות, ולשלוח פונקציונליות זה בעצם לרשום למדה אקספרשן או את הקוד המזוויע שברשותכם נפסיק לכתוב אותו, אוקיי? אבל זה באמת, האמת המרה זה הקוד המזוויע, תזכרו, כן? אבל אנחנו לא נכתוב אותו כדי שיהיה לנו יותר פלזנט מול העיניים. ומה שיפה במיוחד זה אותן פונקציות שאתה קורא להפעלתן, ומה שחוזר מהם זה רפרנס לאובייקט סטרים, ששוב אתה יכול להפעיל עליו עוד פונקציה ועוד פונקציה, מסוג של שרשור של הפעלות של פונקציות. כמו למשל במקרה הזה, אני מפעיל את הפונקציה פילטר על אותו אובייקט סטרים שיש ברשותנו, ושולח לפה, שולח לפילטר פונקציונליות מסוימת, בעצם אפשר לומר פונקציה שיש לה פרמטר אחד ומחזירה ערך מאיזה טייפ? בוליאן. ומה שהפונקציה פילטר בדוגמה הזאת עושה, וזה מאוד מזכיר פונקציה פילטר בג'אווסקריפט, בפייתון, מי שמכיר, מה שהיא עושה היא בעצם עוברת אובייקט אובייקט על כל אחד מהאובייקטים שיש בסטרים, ובעצם מחזירה, אני מקבל בחזרה רפרנס לאובייקט סטרים חדש, אבל שיש בו רק את אותם אובייקטים שעברו את הבדיקה שהפונקציה הזאת מתארת, כלומר אני נשאר עם סטרים של מספרים זוגיים בלבד בעצם. אתם רואים את זה? ועל אותו אובייקט סטרים שוב אני מפעיל פונקציה, הפעם פונקציה בשם for each, ושולח שוב פונקציה ש... סליחה, סליחה. הנה, בעדינות. ועל האובייקט שפילטר מחזירה את הרפרנס שלו, זה שוב אובייקט סטרים, אני מפעיל עכשיו את הפונקציה for each. ושולח שוב פונקציה, למראית עין זה נראה שאני שולח למדה אקספרשן, אבל את האמת אתם יודעים מה קורה כאן מאחורי הקלעים, משהו מאוד מורכב. בשורה התחתונה בעצם אני שולח לפור איץ' פונקציה, ומה שפור איץ' עושה עכשיו היא עוברת על כל אחד מהאובייקטים שנותרו בסטרים, ומפעילה שוב ושוב את הפונקציה הזאת תוך כדי מעבר על כל אחד מהאובייקטים הללו. בסוף אנחנו שולחים עם האוטפוט הזה, 24 ו-12 בלבד, מתוך כל הערכים שהיו. עכשיו, יש עוד הרבה פונקציות אחרות כדי ליצור סטרימס. אתה יכול למשל, בקלאס הרייף, יש לך פונקציה בשם סטרים, פונקציה סטטית, אתה שולח אליה רפרנס לאובייקט שהוא מערב, אתה מקבל בחזרה רפרנס לסטרים אובייקט.
ואז אתה יכול להפעיל על אותו סטרים אובייקט את כל אותן פונקציות מגניבות, כמו for each בפילטר וכדומה, וכל אחד מהפונקציות הללו זה פונקציה בדרך כלל שאתה שולח אליה איזה למדה אקספרשן, כלומר שולח איזה פונקציה, ומה שמוחזר מ-for each, for each לא מחזירה כלום, אבל אחרות, למשל פילטר, החזירה לנו סטרים שיכולנו להפעיל עליו שוב איזושהי פונקציה אחרת. במקרה הזה אני מפעיל את for each ומבקש שהפונקציה שמתוארת על ידי הלמדה אקספרשן הזה תופעל שוב ושוב תוך כדי מעבר על כל הערכים. יש הרבה דרכים ליצור סטרימס בקוד שלנו. אני יכול לבנות את הסטרים גם במה שנקרא בבודדת, ליצור, חברים בבקשה, לקבל לידי רפרנס לבילדר. והנה פה הדגמה למימוש של דיזיין פאנל שנקרא בילדר, אפשר לומר, ועל אותו בילדר אובייקט אני מפעיל את הפונקציה add שוב ושוב כדי להוסיף לסטרים עוד ועוד אובייקטים, ובסוף כשאני מפעיל את הפונקציה build אני מקבל חזרה רפרנס לאובייקט סטרים שדרכו אני אוכל לקבל את כל אחד מהאובייקטים מסוג סטרינג שאתם רואים פה, שלושת הטקסטים הללו. אבל מה באמת קורה פה מאחורי הקלעים? כי אני מראה לכם שוב ושוב דוגמאות איך ליצור סטרימס, ויש כל מיני דרכים ליצור סטרימס, אבל מה בעצם קורה פה מאחורי הקלעים? קורה משהו הרבה יותר מורכב, וכדי להמחיש את המורכבות לקחתי פה דוגמה ממש ממש פשוטה לשימוש בפונקציה generate, פונקציה שמאפשרת לי ליצור סטרים אינסופי. הפונקציה generate זו פונקציה שכשאני קורא להפעלתה אני אמור לשלוח אליה כאיזושהי פונקציה שבאמצעותה ייווצרו האובייקטים שאחר כך אני אוכל לעבור עליהם אחד אחד, למשל כשאני מפעיל את for each על אותו stream object שהפונקציה generate החזירה לי את הרפרנס שלו. תראו, הדוגמה המקורית הייתה דוגמה עם פחות שורות קוד, דוגמה הרבה יותר אלגנטית, דוגמה כזו. יצרתי משתנה מסוג סטרים של strings, סטרים, הטייפ סטרים הוא generic type, אז אני מציין בסוגריים משולשות את הטייפ של כל אחד מהאובייקטים שיגיעו בסטרים, בזרימה שאותו stream object מייצג, ואני רוצה ליצור סטרים אינסופי, אז יש לי את האפשרות למשל לעבוד עם הפונקציה generate. לגנרייט יש טייפ בשם, יש פרמטר מטייפ supplier, וכשאתה בודק את supplier פה אנחנו מדברים על סטרים של strings, אז supplier, בואו נסתכל בדוקומנטיישן, כמו שאתם רואים זה functional interface ויש בו פונקציה שבעצם אין לה פרמטרים והיא מחזירה ערך מהטייפ שהוא הטייפ של האלמנט, כלומר זו בעצם פונקציה שתופעל שוב ושוב כדי לקבל כל פעם אובייקט חדש לאותו אוסף אינסופי של אובייקטים שאותו stream object בעצם מייצג את הזרימה שלהם אליי. אז אני יכול פה למשל לרשום משהו כמו הדבר הזה, רק שנייה, יש פה בעיה עם סוגריים לדעתי, הנה, שימו לב מה כתבתי כאן, כתבתי פה בעצם קריאה להפעלה של הפונקציה static generate כדי לקבל בחזרה רפרנס לאובייקט סטרים שהוא בעצם אובייקט שמייצג זרימה של strings אבל זרימה אינסופית, כי זה מה שהפונקציה generate מאפשרת לי, היא מאפשרת לי לקבל לידי רפרנס לסטרים אובייקט שמייצג זרימה אינסופית של אובייקטים, במקרה הזה אובייקטים מסוג סטרים. מה שצריך היה לשלוח זה בסך הכל פונקציה שמאחורי הקלעים תופעל שוב ושוב כדי לייצר את אותם strings שיופיעו בזרימה האינסופית, והstrings פה הם בעצם strings שכל אחד מהם הוא מספר שרנדומלית נוצר, ואם אני אפעיל את התוכנית כרגע אני אקבל פה זרימה אינסופית, כלומר התוכנית תרוץ אפשר להגיד כאילו עד אינסוף,
לכן כדאי להפעיל על אותו stream object את הפונקציה limit כדי להגביל נניח לזרימה של 10 אובייקטים לדוגמה. והנה אני אריץ את התוכנית ואני אקבל פה להדפסה על המסך של 10 המספרים שיוצרו, כי הגבלתי את הסטרים ל10 אובייקטים. עכשיו, מה שקורה פה מאחורי הכלים הוא משהו יותר מורכב ממה שזה נדמה. מה שקורה פה מאחורי הכלים הוא שרק תוך כדי הניסיון שלי לעבור על כל אחד מהסטרינגס, וזה קורה כשאני מפעיל את הפונקציה for each ומבקש שיתבצע פה מעבר על כל אחד מהסטרינגס בסטרים של אותם סטרינגס, של אותם אובייקטים מסוג סטרינג שמגיעים אליי, ואני פה מבקש שכל פעם תופעל הפונקציה הזאת שוב ושוב כדי להדפיס כל אחד מהם למסך, רק כאשר בפועל מתבצע המעבר הזה אחד אחד, אז במקביל הם נוצרים. כלומר, אין פה יצירה של כל עשרת האובייקטים ואחר כך הפעלה של for each כדי לעבור עליהם. האובייקטים נוצרים תוך כדי המעבר. איך אני יכול להדגים לכם את זה? אני יכול להדגים את זה בצורה מאוד פשוטה אם אני אחזור לדוגמת קוד המקורית. בדוגמת קוד המקורית, בסך הכל מה שעשיתי, שלחתי לפונקציה generate lambda expression שמתאר פונקציה תוך שימוש בבלוק, כדי שאני אוכל לדחוף בו גם איזו הדפסה של המילה גונגו ועוד איזה משהו, אוקיי? כלומר, עכשיו כשאני אריץ את התוכנית, אני אוכל להבין מהפלט, שימו לב, אתם רואים הפלט? ההדפסה פה של המילה גונגו בצירוף המספר בעצם נעשית פה תוך כדי הפעולה של for each. כלומר, אני יכול להבין ממה שקורה, מהאוטפוט שהג'ינרות, היצור של האובייקטים בסטרים, זה יכול להיות סטרים של סטרינגס, זה יכול להיות סטרים של אובייקטים מסוג סטודנט, היצור שלהם, הג'ינרות שלהם, בעצם נעשה תוך כדי הפעולה של הפונקציה for each, שבעצם מבקשת לעבור עליהם, על האובייקטים הללו אחד אחד. רק אז באמת הם נוצרים. אתם מבינים? כלומר, אולי במקום המילה סטרים היה ראוי שיבחרו במילה ג'נרטור, כמו שבחרו בשפות אחרות, כי זה באמת מה שקורה פה בפועל. הסטרים אובג'קט שיש פה לנגד עינינו הוא ג'נרטור אובג'קט. אתם מבינים אותי? הוא ג'נרטור אובג'קט, כי הג'נרטור אובג'קט מסוגל לג'נרט, לייצר. זה היה יכול להיות גם ג'נרטור אינסופי, אם היינו מורידים את ההפעלה של לימיט, ואז זה היה באמת אינסופי. זה היה גם רץ בצורה מטורפת. כלומר, זה משהו הרבה יותר מתוחכם מאשר לבוא ולומר שסטרים של אובייקטים זה כמו קולקשן של אובייקטים, כי זה ממש לא. קולקשן של אובייקטים זה קולקשן של אובייקטים שכבר קיימים, נוצרו, תופסים עכשיו מקום בזיכרון. אם זה קולקשן של 10,000 אובייקטים, זה תופס מקום בזיכרון. אבל אובייקט סטרים שמייצג זרימה של 10,000 אובייקטים, שעדיין לא נוצרו, וכשהם יווצרו הם מיד יועברו הלאה, אין פה תפיסה של שטח גדול בזיכרון, נכון? כלומר, אם אתה צריך לעבור על כמויות גדולות של דאטה, אולי כדאי לעבוד עם סטרימס ולא עם קולקשן. כי אם אתה צריך למשל להחזיק עכשיו מיליון אובייקטים שמייצגים, כל אחד מייצג בן אדם, מיליון אובייקטים שהנתונים שלהם בעצם נשלפו מאיזה קובץ או מאיזה ריסורס כלשהו, אולי במקום לעבוד עם מיליון אובייקטים שעושים מקום בזיכרון, ואני כבר לא מדבר על זה שצריך לחכות עכשיו איזה כמה שניות או כמה דקות אפילו עד שיווצר הקולקשן עם המיליון אובייקטים, בואו נעבוד עם אובייקט שהוא סטרים, כלומר ג'נרייטור, שאפשר יהיה להפעיל עליו את for each למשל, ובצורה כזאת לקבל אובייקט אובייקט את כל אחד מהמיליון אובייקטים, מבלי שהמיליון אובייקטים האלה ישבו עכשיו סתם ויתפסו מקום בזיכרון, נכון? ואז עולות השאלות, אוקיי, בשביל מה צריך את זה, למה זה טוב? למה זה טוב? אני, יש לי תמיד דוגמה שאני אשמח אם תתנו לי דוגמה אחרת יותר טובה, אבל דוגמה שבאמת יכולה לעבוד. דמיינו אנשים שנכנסים דרך שערי הגבול של המדינה, כל בן אדם שנכנס יש לו מספר תעודת זהות ועוד כל מיני מאפיינים מזהים, ויש לנו כל מיני מערכות שאפשר לעבוד מולן כדי לבדוק האם הוא
חשוד, כלומר, עכשיו, הקושי הוא באמת לפנות לכל המערכות האלה, לכל אחד ואחד שנכנס, כי זה לוקח המון זמן עד שאתה מקבל את התשובה. אז אפשרות אחת שיכולה לעבור בראש זה בואו ניקח, נעבוד בבאץ', כלומר ניקח עכשיו קובץ עם 1,000 מספרי תעודות זהות, נעביר אותו בבאץ' כל פעם לבדיקה מול מערכת אחרת. אם נעבוד בצורה הזאת ייקח הרבה זמן עד שסוף סוף נקבל את התוצאות של הבאץ' הזה, נכון? הרבה זמן. לעומת זאת, אם נעבוד עם stream object, שאפשר בהפעלה של פוריץ' למשל לקבל כל פעם את האובייקט הבא, כל פעם את המספר הבא, ואת הסטרים אובייקט הזה שבעצם הוא זרימה של נתונים, זרימה של אובייקטים, שכל אחד מהם בעצם מספר תעודת זהות, או כל אחד מהם הוא מייצג בן אדם, אנחנו נחבר לסטרים אחר, ואותו נחבר לסטרים אחר, ובעצם יהיו לנו הרבה סטרימס שכל אחד מהם יונק את הזרימה של האובייקטים מסטרים שלפניו ומעביר לסטרים שאחריו, וכל אחד מהסטרימס הללו יבצע בדיקה מסוימת, אז המספרים החשודים יתחילו כבר בלייב לקפוץ במערכת. לא יהיה לנו את הדילי הגדול הזה בגלל העבודה בבאץ'. אתם איתי? ואני כבר לא מדבר על זה שצריך מקום גדול, הרבה מקום בזיכרון כדי להחזיק הרבה דאטה אם אתה עובד בבאץ'. והכי חשוב, הקוד יהיה מאוד למראית עין, מאוד פשוט יחסית, לעומת קוד שהיינו כותבים אם היינו רוצים להשיג את אותה תוצאה מבלי להשתמש במכניזם שהמציאו עבורנו, אוקיי? אז בואו נצלול קצת קדימה. אז הנה דוגמה איך אנחנו יוצרים סטרים אינסופי. כלומר, אם אתה באמת רוצה לייצר עכשיו סטרים של מספרי תעודות זהות שמגיעים, או סטרים של דאטה שמגיע מסנסורים למשל, שאתה מעביר אותו לסטרים אחר שעושה משהו עם הדאטה ומעביר את זה לסטרים אחר ומשם לסטרים אחר, אז בעצם דמיינו שפה בפונקציה, לפונקציה generate אני בעצם שולח פונקציה שכל פעם שהיא תופעל היא תפנה ותביא לנו את המספר הבא מאיזשהו מקום, מאיזה סנסור, מאיזה קובץ, מאיזשהו device כלשהו, אוקיי? ואז כל פעם שיהיה צורך לקבל את המספר הבא היא תופעל הפונקציה הזו, אוקיי? אז הנה דוגמה לסטרים אינסופי. ואז כשאתה מתחיל לחפור לעומק ולראות את הפונקציות שאפשר להפעיל על סטרימס, אתה מגלה שיש הרבה מאוד פונקציות שהפרמטר שלהן הוא בעצם functional interface, שזה הדבר הכי קרוב אם תחשבו ל-function type. מי שמכיר שפות כמו קוטלין, סקאלה, אתה יכול, מה לעשות שבג'אבהסקריפט ופייתון אין עבודה עם טייפס, כן? זה הכל ג'ונגל קצת, אבל בשפות קצת יותר מסודרות כמו קוטלין וסקאלה, יש מה שנקרא function type. אתה יכול בעצם להצהיר על משתנה ולציין שהטייפ שלו הוא כזה שמה שיוכל להיכנס אליו זה אך ורק רפרנס לאובייקט שמייצג פונקציה עם שני פרמטרים מסוג אינט וערך מוחזר מסוג אינט, למשל, לדוגמה. הדבר הכי קרוב לפונקשן טייפ בג'אווה זה בעצם הפונקשנל אינטרפייס. זה הדבר הכי קרוב, אין מה לעשות. יש גם אפשרות ליצור אמפטי סטרים רק כדי שנוכל לכתוב קוד נקי יותר, כלומר אם אתה למשל מגדיר פונקציה שתמיד מחזירה רפרנס לאובייקט סטרים, אז וזו פונקציה שמקבלת רפרנס לאובייקט ליסט עם אובייקטים, אז אתה יכול באמצעות הפונקציה אמפטי, הפונקציה סטטית אמפטי בקלאס סטרים, במקרה שלתוך הפרמטר ליסט הגיע נל או הגיע רפרנס לאובייקט ליסט שמחזיק אפס אובייקטים, פשוט להחזיר את מה שמחזירה הפונקציה אמפטי, הפונקציה סטטית אמפטי בקלאס סטרים, ואז בעצם תמיד נקבל פה בחזרה סטרים אובייקט. איך לומר, לכתוב קוד ללא שנצטרך להתעסק עם נעל, אוקיי? דרך אגב, אחד הדברים היפים בקוטלין זה שבי דיפולט אין נעל. אין כזה דבר נעל. הקוד שאתה כותב חייב להיכתב בצורה כזאת שאין כזה דבר נעל. אם אתה בכל זאת צריך, יש אפשרות להפוך טייפ לנלבל
ואז משתנה מטייפ שהוא נחשב לדלבל, כן יוכל להזיק נעל. אבל יש לך, איך לומר, by default, הדרך שלך בכתיבת קוד היא בלי נעלים, אין כזה דבר. אם, למה בדקתי פה אם הוא אמפטי? צריך לבדוק את זה. אני כבר לא זוכר. בוא נסתכל רגע. אנחנו מדברים על הפונקציה אמפטי. is empty, empty, שנייה, stream, stream, הפונקציה stream, כן, הפונקציה stream, שהוגדרה לדעתי, הנה הפונקציה stream, אין פה בדוקומנטיישן אינדיקציה לכך שתהיה בעיה. כן, אבל הגיע לי שאתה יוצר את ה-empty string, כן? הגיוני שאנחנו נקבל empty string, כן. הגיוני שנקבל empty string, הגיוני שאפשר יהיה לוותר על הבדיקה הספציפית הזאת. כן, הגיוני. אבל לך תדע, אם הטייפ של הפרמטר הוא interface, אז זה יכול להיות כבר משהו שתלוי בקלאס שמיישם את האינטרפייס. לא, אם זה קולקשן, הוא יורש מקולקשן. הטייפ ליסט יורש מהטייפ קולקשן. שניהם אינטרפייסס, אבל יש עכשיו קלאסס שמיישמים את האינטרפייס ליסט. והמימוש של אותן פונקציות אבסטרקטיות שמגיעות מהאינטרפייס ליסט או קולקשן או אינטרפייס, לא בהכרח שהמימוש בשני קלאסס שונים יהיה דומה. אנחנו רואים את זה למשל עם עבודה עם איטרטור. כשאתה מפעיל את הפונקציה איטרטור כדי לקבל איטרטור, אז יש collection classes שבהם אתה מקבל fail-safe איטרטור, ויש כאלה שאתה לא מקבל fail-safe איטרטור. זה כבר תלוי במימוש, לכן גם לא ראינו בדוקומנטיישן התייחסות. עכשיו, יש גם את האופציה שמישהו יגדיר קלאס חדש שמיישם את האינטרפייס ליסט, אז קוד איכותי יותר דווקא כדאי שכן ייכתב בצורה הזו. לדעתי גם, אבל שוב, אם אתה תבדוק לדעתי בקלאסס הקיימים אתה תגלה שהדבר, שהבדיקה הזאת אפשר יהיה לוותר עליה. אפשר לעשות בדיקה יותר יפה, כן, אפשר, נכון, נכון, אפשר, אפשר, יפה, כן, כן. נשאלה פה שאלה לגבי הפונקציה for each. אתה אמרת שהחיסרון של קולקשן זה שיש לך את כל האובייקטים בזיכרון. נכון. אמרת את זה בניגוד למה שקורה בסטרים. נכון. בסטרים, כשאני פה מפעיל את הפונקציה for each על אובייקט שהוא סטרים, אז מה קורה מאחורי הקלעים? מאחורי הקלעים יש בעצם התקדמות, או בעצם מעבר על כל אחד מהאובייקטים שבעצם מגיעים מהסטרים הזה. עכשיו יש סדר להגעה שלהם, ובעצם יש פה בעצם איטרציה אחד-אחד לפי הסדר שלהם, וכל פעם כשיש התמקדות באובייקט מסוים, אז הוא נשלח לפונקציה שפה שלחתי, כדי שהיא תתבצע יחד עם אותו אובייקט מסוים, ואחר כך יהיה מעבר לאובייקט הבא וכך הלאה. כלומר, אין פה בעצם מצב שבו הסטרים אובייקט מחזיק את כל האובייקטים. הוא לא מחזיק את כל האובייקטים, הוא מייצג זרימה של אובייקטים. הם נוצרים, בדוגמה הזו, הם נוצרים תוך כדי המעבר על האובייקטים, אז הם נוצרים. מבחינת garbage collection, יכול להיות שהם יאספו כבר בזמן האיטרציות האלה, או שרק בסוף? זאת אומרת, הם יחיו זה לצד זה, או שהם ימותו תוך כדי המעבר? אני לא בטוח שהבנתי. כאילו, אני מנסה להבין, אם זה באמת כמו שאתה אומר, שהם לא כולם בבת אחת, ישבו בזיכרון. הבנתי מה אתה אומר. תראה, הגארבג' קולקטור,
גם אם יש לך אובייקטים שהרפרנסס שלהם לא מוחזקים בשום מקום, הגארבג' קולקטור לא בא ומיד ומשחרר את הזיכרון שמשמש אותם. הוא עצמאי בשטח, כדי שגם אם אתה מפעיל פונקציות שלכאורה כמו GC, CC.GC, שזה נראה שאילו אתה מכריח אותו לזוז, אתה לא מכריח אותו לזוז. זה המלצה בלבד. וטוב שכך, אחרת היינו מקבלים תוכניות שנתקעות. אז מבחינת הגארבג' קולקטור, אתה יכול בהחלט לומר שאלה אובייקטים שמועמדים לשחרור הזיכרון. לשחרור הזיכרון שלהם, אתה יכול לומר את זה. מתי זה יקרה אנחנו לא יודעים בדיוק, אוקיי? לא, אם אתה עובד עם איטרטור אובג'קט, כי יש לנו את הפונקציה איטרטור שהוגדרה באיטרבל, אתה עובר על אובייקטים שכבר נמצאים בזיכרון. אם אתה מבצע איטרציה על אובייקטים שמגיעים מאיזשהו סטרים אובג'קט, אז צריך לשאול את השאלה, מי מייצר אותם? תהליך הייצור שלהם אולי לוקח הרבה זמן, אם הוא לוקח הרבה זמן, אז כל התוכנית תרוץ יותר זמן, זה כבר תלוי בג'ינרות שלהם. הרי סטרים אובג'קט, סיכמנו, אמרנו שהיה ראוי שיקראו לו ג'נרטור, כמו בשפות אחרות, מג'נרט, מג'נרט אובייקטים ועל פי הסדר הנדרש שהם מגיעים אליי. אתה לא יכול לעשות השוואה, כי בעבודה עם ג'נרטור או סטרים אובג'קט, בוא נגיד, עלול להיות פה בתוך ההתרחשות גם הזמן שלוקח ליצור את האובייקטים, ופה זה יכול להיות הרבה או מעט, תלוי במה מדובר. בקולקשן האובייקטים כבר קיימים. בקולקשן האובייקטים כבר קיימים, אתה לא צריך ליצור אותם. אז בגלל שהם כבר קיימים, אז אתה עובר, וזה מהר יותר מן הסתם בדרך כלל. אתה לא צריך לייצר אותם. אבל לא בדקתי את זה, ויכול להיות שאם מדובר בכמות מאוד גדולה של נתונים, אז בגלל שמדובר בכמות מאוד גדולה של נתונים, והכל יעבוד טיפה לאט יותר, כלומר, אילו היינו עובדים עם סטרים, זה היה רץ אולי מהר יותר, צריך לבדוק את זה, אני לא, אתה יודע, זה לא... אוקיי. אז דיברנו על empty stream, אפשר גם לקבל stream של primitives, מאוד פשוט, הנה לתוך ints נכנס רפרנס לסטרים אובג'קט, שאם אתה תבצע עליו איטרציה למשל, אתה בעצם תקבל פה ערכים מסוג int, וטוב שאפשר לקבל stream של primitives, כי אתם יודעים, אם אנחנו מדברים על כמויות מאוד מאוד גדולות של דאטה, זה נהיה משמעותי אם אתה עובד עם מיליון אובייקטים מסוג integer או מיליון ערכים מסוג int. זה מתחיל להיות משמעותי יותר. אז יש לך אפשרות לקבל סטרים של primitive type values. אם אתה צריך סטרים של מספרים רנדומליים, לפעמים צורך שקיים בכל מיני מערכות, אז דאגו לנו לפונקציה doubles בקלאס random, אתה פשוט מפעיל את הפונקציה doubles ואתה מקבל רפרנס לאובייקט שהוא סטרים, ואז אפשר להפעיל עליו את כל אותן מתודות שאפשר להפעיל על אובייקט שהוא סטרים, במקרה הזה בסך הכל הפעלתי את הפונקציה for each. ואז אפשר לדמיין כיצד מאחורי הקלעים, רק תוך כדי המעבר על כל אחד ואחד מהאובייקטים, הם גם מג'ונרטים מאחורי הקלעים, שזה מאוד מאוד חשוב, כי זה בעצם ההבדל הגדול לעומת עבודה על קולקשן של 10 ערכים מסוג דאבל שנבחרו רנדומליות. זה הבדל מאוד מאוד גדול, אם יש לך לינק ליסט של מיליון ערכים לעומת סטרים של מיליון ערכים. סטרים של מיליון ערכים זה ערכים שמגיעים אליהם אחד אחרי השני, הם לא תופסים מקום בזיכרון, הם מג'ונרטים מאחורי הקלעים. זוכרים את הדוגמה שהראיתי לכם את ההדפסה שהייתה משולבת אחת בתוך השנייה? סטרים של צ'ארלס, גם אפשר, יש פה הדגמה. אפשר גם בעבודה מול קבצים להשתמש בסטרים, תסתכלו בדוגמה הזו למשל, יש לנו פונקציה בשם lines בקלאס files, אתה שולח מסלול path לקובץ מסוים ואתה מקבל רפרנס לאובייקט שהוא string של strings, ופה יש לנו הדגמה של הפעלת הפונקציה for each על אותו string object. אנחנו בעצם מוצאים את עצמנו פה עוברים string string, שורה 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 שורה, קוראים את הנתונים מהקובץ וכל פעם עושים משהו עם שורה מסוימת שבה מתמקדים, במקרה הזה זה סתם הדפסה למסך,
אבל זה יכול להיות גם משהו קצת יותר מורכב. וזה נחמד, כי אנחנו יודעים שבאחורי הקלעים, הקריאה מהקובץ בעצם נעשית תוך כדי העבודה שלנו על הדאטה שמגיע מהקובץ. אם זה למשל קובץ מאוד מאוד גדול, אז אני לא מוצא את עצמי קורא עכשיו מיליון שורות, ואחר כך עובד על המיליון שורות שמוחזקות במערך או באיזה קולקשן, אולי נשמע זה יקרוס אולי. כן, סטרים, ג'נרטור אובייקט, סטרים אובייקט בג'אווה זה כמו ג'נרטורס בשפות פייתון, PHP, JavaScript. גם ב-C# יש לך אפשרות לקבל ג'נרטור אובייקט, אתה עושה את זה באמצעות ה-keyword yield. כמו שעושים זאת בפייתון ו-PHP ו-JavaScript, גם שם משתמשים ב-keyword yield. רק אל תתבלבלו, כי זה קרה לי. אני ראיתי את ה-keyword yield בסקאלה והייתי בטוח שגם שם מדובר בג'נרטור אובייקט, אז ממש לא. yield בסקאלה זה יוצא דופן, שם אתה מקבל קולקשן חדש, זה הכל. שום דבר מתוחכם, אין שם. אם אי פעם תתקלו בזה. yield בסקאלה. עכשיו שימו לב, ברגע שעבדת עם stream object, חשוב להבין, זה לא קולקשן שהדאטה נשמר ואפשר לעבור עליו שוב. אם עברת על כל ה... מספרים הרנדומליים, על כל אותם מיליון מספרים רנדומליים, זהו, אתה לא יכול לצפות שתוכל לעשות זאת שוב. זהו, הג'נרטור סיים את העבודה שלו. אתה לא יכול שוב להפעיל את פוריץ' ולצפות שתקבל שוב את כל המספרים. זה לא עובד ככה. פוריץ', ראינו את ההדגמה של פוריץ'. הנה, סתכלו פה, למשל, אני מדגים את פוריץ' ומשתמש ב... זוכרים שדיברנו על למדה אקספרשן? פה מדובר בהתייחסות לפונקציה שהיא לא פונקציה סטטית, אבל אני מציין ספציפית את האובייקט שעליו אני רוצה שהיא תופעל. מדובר באובייקט שהרפרנס שלו בתוך system.out. אוקיי? או, הנה עוד ניחוח חזק של תכנות פונקציונלי. map. כמו ב... די מזכיר map בפייתון למי שמכיר. map במובן, לא במובן של map collection, כן? לא במובן של key value pairs, אלא map במובן של למפות לכל ערך, ערך חדש, אשר יהיה תוצאה של איזשהו חישוב מסוים אשר יבוצע על הערך המקורי. כאן למשל, יש לי stream, נכון, הסטרים פה הוא stream פשוט, הוא stream בסך הכל שדרכו יגיעו אליי חמישה ערכים, חמישה אובייקטים מסוג אינטג'ר, אבל זה יכול להיות גם stream אינסופי. ואני מבקש להפעיל על אותו stream object את הפונקציה map, ואני שולח, שימו לב, פונקציה שבעצם מתארת את המניפולציה, את השינוי שנרצה שיבוצע לכל אחד מהערכים שמגיעים מהסטרים שאני עובד איתו. אני רוצה שכל אחד מהערכים הללו יחושב עבורו ההכפלה שלו בעצמו, כלומר היה בחזקת 2. כלומר, מה שהפונקציה map מחזירה לי כאן זה בעצם רפרנס לאובייקט שהוא סטרים, שאפשר להפעיל עליו שוב את map או פונקציה אחרת, אבל שימו לב שmap מחזירה לי רפרנס לאובייקט, לסטרים אובייקט, שאפשר יהיה עכשיו לקבל דרכו את הערכים בסטרים המקורי, רק שכל אחד בחזקת 2, אבל עדיין לא בוצע חישוב. ההעלאה בחזקת 2 של כל אחד מהמספרים שמופיעים כאן, זה עדיין לא קורה. כלומר, כשהקוד הזה מתבצע, עדיין אין לנו פה מעבר על כל אחד מהערכים בליסט המקורי והעלה בחזקת 2. זה עדיין לא קורה. אבל כשמופעלת הפונקציה filter על אותו stream object, וגם פה אנחנו מקבלים בעצם רפרנס לאובייקט מסוג stream, בעצם גם כאן זה עדיין לא קורה. אין צורך. שמעת פעם את המילה lazy? lazy evaluation. זה בעצם מה שקורה כאן. lazy. אין צורך. עדיין לא קורה. אבל כשמופעלת הפונקציה distinct, distinct זו פונקציה שבעצם מחזירה לי רפרנס לאובייקט stream שדרכו אני אוכל לקבל ערכים. אבל הפונקציה הזו בעצם מחזירה לי, מוודא שהערכים הם ייחודיים, שהם לא חוזרים על עצמם.
פה זה טיפה בעייתי, כלומר אפשר להמשיך, עם הלייזינס. תראו, בפוריץ' אני בטוח אי אפשר להמשיך עם הלייזינס, כי פוריץ' אמורה לבצע משהו, כן? ברגע שיש הפעלה של פוריץ' או הפעלה של פונקציה כמו קאונט שאמורה לספור את הערכים, אז אין ברירה, כבר צריך באמת לעורר את כל המערכת, וכל אלה ששקעו לתוך לייזינס מתעוררים ומתחילים לעבוד. אבל איפה שאפשר, איפה שזה ייתכן, איפה שאפשר לדחות, הדחייה תתקיים. כאן כשמגיעים להפעלה של פוריץ', זהו, פה כבר אין שום לייזינס, יאללה. הקוד בתוך הפונקציה פורית מקבל, יאללה תביא את הבא בתור, להדפיס, הבא בתור, להדפיס, הבא בתור, להדפיס, ואז כל כל הסטרימס, אובג'קט, שמחוברים פה אחד לשני, אין ברירה, מתעוררים ומתחילים לתת עבודה. אוקיי? אין ברירה, כי פורית זה הבא בתור, להדפיס, הבא בתור, להדפיס. לא, אז זהו, דיסטינג, כיוון שדיסטינג מזירה לי רפרנס לובק מסוג סטרים שמובטח שם שיהיה ערכים ייחודיים, אם יש פה לייזינס או לא צריך לבדוק. לגבי דיסטינג זה לא סגור. לגבי פוריץ' חד משמעית, אין פה שום לייזינס, זהו. ברגע שיש הפעלה של פוריץ', יאללה, כל הסטרים שלפני מתחילים לעבוד. כי אתה צריך לעשות, להדפיס למסך. מבחינת, לא, הפוריץ' מופעלת על הסטרים. לא, ברור שלא. אבל בדיסטינג אתה לדעת, יש פה רגע. נכון, נכון. כן. אז על זה שאלתם, כתבי מרקר. דיסטינג צריך לשמור בזיכרון, כמובן. כשהוא מתחיל לעבוד. כי מה הפונקציה דיסטינג מבטיחה? היא מבטיחה שהרפרנס לסטרים אובג'קט שהיא מחזירה, זה יהיה סטרים שיגיעו ממנו ערכים ייחודיים. וכזה סטרים, שהערכים שמגיעים ממנו הם ערכים ייחודיים, אתה חייב לעבור על כולם והם... לא, אני אמרתי שצריך לבדוק את דיסטינקט, כי אתה יודע, שלא איך כתבו אותם את הקוד, כי אתה יכול לכתוב את הקוד בצורה כזאת שלייזינס יימשך. הלייזינס יימשך. שאלה מה הם עשו, אני לא יודע. אז אני לא אמרתי חד משמעית מה הם עשו. אבל הרעיון של למפות, כלומר מערך אחד לקבל ערך חדש באמצעות הפונקציה map, זה משהו שאתה תמצא בהרבה שפות שיש בין ניחוחות חזקים של תכנות פונקציונלית כמו פייתון וספרויות בג'אבסקריפט ובסקאלה, אתה תראה גם כן פונקציה כזאת. אוקיי, זה חשוב לי להראות את map וגם פילטר, אבל סליחה, כן. זה לא לקנפג, מפ בעצם גורמת לכך שהסטרים של האובייקטים שמגיע למפ בעצם מה שממשיך הלאה זה סטרים של אובייקטים שכל אחד ואחד מהם הוא איזושהי תוצאה של מניפולציה על אובייקט מסוים שהגיע למפ. כלומר, אובייקט מגיע למפ ומשהו אחר במקומו ממשיך הלאה. כן, בדיוק. בדיוק, כשאתה קורא להפעלה של הפונקציה map, עדיין לא מתבצעות המניפולציות האלה לכל אחד מהאובייקטים שאמורים להגיע. הרי פה הפונקציה שנשלחה למפ, מה היא אומרת? כל ערך מספרי שיגיע, מה שיזרום הלאה, ימשיך הלאה במקומו, יהיה התוצאה של העלאה בחזקת 2 של אותו ערך שהגיע. אבל החישוב הזה, כמה זה 53 בחזקת 2, כמה זה 65 בחזקת 2, החישוב הזה עדיין לא מתבצע כשאתה מפעיל את map. זה בעצם כמו שתיארת מאוד יפה, אמרת לקנפג את ההתרחשות שתהיה כאן, לקנפג בעצם את האופן שבו הערכים מהסטרים האחד יועברו לסטרים השני. תיארת את זה יפה. פילטר, ראינו אותה מקודם, פונקציה שבאמצעותה אתה בעצם גורם לכך שהסטרים של הערכים שמגיעים מהסטרים שעליו פילטר פועלת, לא כולם ימשיכו הלאה ויהיו זמינים בסטרים שפילטר מזירה את הרפרנס שלו, אתם מבינים? יש את הפונקציה סטרים הזאת שמזירה לי רפרנס לסטרים אובג'קט, אוקיי?
או תרצו נקרא לו generator object, ויש את ה-stream object שפילטר מחזירה את הרפרנס שלו. זה שני streams, יש את ה-stream שהרפרנס שלו מוחזר על ידי הפונקציה הזו, ויש את ה-stream שפילטר החזיר את הרפרנס שלו. הערכים שאנחנו, שימשיכו לזרום הלאה מה-stream שפילטר החזיר את הרפרנס שלו, זה לא כל הערכים שהגיעו מה-stream שפילטר עובדת עליו, רק אלה שהם זוגיים, אתם מבינים? כלומר, אם אתה בונה שרשרת של streams באמצעות הפעלה של הפונקציות כמו פילטר למשל, כדאי את הפילטר, את ההפעלה של פילטר לשים כמה שיותר בהתחלה למשל. כי אז מה יקרה? אתה בעצם מקל על המחשב. הסטרים המקורי שאנחנו מצפים לקבל דרכו מיליונים של נתונים בכל יום, שים לב, אנחנו יכולים לדבר פה על מערכות שפועלות באופן רציף ואינסופי, זה סטרים מקורי שהסטרים שבא אחריו, רק חלק מהמיליונים האלה ימשיכו הלאה. כמו שמאוד אופני בבדיקות ביטחוניות אם תחשבו. או פילטור של דאטה ברשת שאתה רוצה לזהות. הרי נניח שבשרשרת של הפונקציות תהיה איזושהי פונקציה שהבדיקה שהיא עושה היא בדיקה מאוד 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 יסודית שלוקח המון כוח מחשוב לבצע אותה. אנחנו נרצה שהבדיקה הזאת תבוצע אחרי שפעלה איזה פילטר שהקטינה את הכמות של האובייקטים שמגיעים מהסטרים לכמות יותר קטנה, ואז הכל יעבוד יעיל יותר. לא, אתה כותב את הקוד. אם אתה עושה שרשור שיש בו הפעלה של פילטרים, ואתה יודע שאחד ההפעלות של הפילטרים זה הפעלה שדרמטית מקטינה את הזרימה מזרימה של מיליונים ביום לזרימה של כמה אלפים, כדאי שההפעלה הספציפית הזאת תהיה ממש בהתחלה, וזה באחריות שלך. בגלל שיש את ה-Late Evaluation, שאלה אם הוא קורא כל הפעולה שצריך לעשות, הוא לא יכול לזהות בעצם בעצמו. בגלל ש... מי זה הוא? אתה כותב את הקוד, אתה מחליט על הסדר. כן. לא, אין פה שום דבר אותו, ממש לא. לא, לא, לא. לא, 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 ממש לא. הסדר שבו הדברים קורים הוא על פי הקוד שאתה כתבת. אם יש לך הפעלה של פילטר שוב ושוב, כדאי מאוד שאותה הפעלה שמקטינה דרמטית יותר מכל הפעלה אחרת את זרימת הנתונים לזרימה רדודה יותר תהיה ראשונה. אוקיי, דיברנו על פילטר. הנה, sorted למשל. Sorted זו פונקציה שמעזרה לך רפרנס לאובייקט סטרים שהאלמנט שיגיעו ממנו יגיעו ממויינים. פה חד משמעית אין ברירה. ברגע שמופעלת הפונקציה sorted שמורה להחזיר רפרנס לאובייקט סטרים על אותו אובייקט סטרים שהפונקציה סטרים פה החזירה, כל הצלנים להתעורר, אין ברירה, הקוד בתוך הפונקציה sorted צריך עכשיו לקרוא את כל האובייקטים ולמיין אותם כדי לאפשר זרימה מפה ואילך של אובייקטים ממויינים על פי סדר מסוים, נכון? אתם מבינים את הנקודה הזאת? והנה, ושוב, על אותו אובייקט סטרים שסורטד מחזירה לי את הרפרנס שלו, עכשיו מופעלת for each, ובעצם כאן, בהפעלה הזאת של סורטד, אפשר לומר, יהיה פה איזה דילי, ורק אחרי שהוא יסתיים והמיון יסתיים, אז תהיה הפעלה של for each על סטרים שעכשיו אפשר לעבוד איתו. יש לנו עוד 5 דקות ושכחתי פה את החשמל. אוקיי. אוקיי, הלאה. הנה, דוגמה של הפעלה של כמה פילטרים ומאפ ופור איץ', אוקיי? הפעלה של פילטר חד משמעית תמיד נשים בהתחלה, זה יהיה הרבה יותר חכם. על lazy invocation דיברנו. הסברנו את זה מקודם, סדר ההפעלה, גם סקיפ לדלג, גם דיסטינקט בעצם, שגם כן מקטינה
מעוצמת התעבורה, מנפח הזרימה, אני מנסה לבחור מילים טובות, כדאי לשים בהתחלה. אז זהו, זה בעצם הנושאים שתכננתי להעביר במיטאפ. יש עוד הרבה נושאים אחרים בתכנות פונקציונלי שברובם קצת יהיה קשה, כמעט בלתי אפשרי לראות דרך להדגים אותם בג'אווה, ולכן אני ממליץ לכם לא להישאר מאחור ולהתקדם קדימה. קוטלין, סקאלה, זה או שאתה נשאר מאחור או שאתה הולך קדימה. וחברים, העולם הולך קדימה, והרבה חברות, חברות צעירים, חרוצים, מושכים קדימה, ויותר ויותר חברות משתמשות בשפות החדשות שהן הרבה יותר עשירות, יש להם הרבה יותר מה להציע מאשר לג'אווה. ואני מדבר קוטלין וסקאלה, שקוטלין הרבה יותר קלה ללימוד, הרבה יותר קרובה לג'אווה, המעבר הרבה יותר קל, סקאלה קצת יותר קשה, אבל זה הכיף שלנו, לא? להתמודד עם אתגרים. אז זו ההמלצה שלי. אז זהו, אנחנו עוצרים כאן ועוברים לחלק האחרון של הערב, שהשעון מבוסס קאות. אוקיי? אבל לפני כן שאלות, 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 לפני כן שאלות ותשובות. לא. מה? הייתי חייב להוציא חלק מהדברים. אבל יש את המיטאפ בנושא סטרימס, ויש שם את המצגת ואולי גם וידאו. אבל אם אתה, יש ניד למודד עם כמויות גדולות של עיבודים, ואתה, אין ברירה, אתה בוחר בדרך של לעבוד עם פרדס, אז תהיה אופן מיינדד, תחשוב על עוד אפשרויות. היום המחשב הוא לא מחשב עם ליבה אחת, ואפשר לצאת מהקופסה, אפשר לחשוב על כמה פרוססים שכל אחד יהודי עובד על ברזל מסוים, מעבד מסוים, אוקיי? ואם הוא עם פרד אחד, זה בכלל לא נורא, כי אז אין לנו את המחיר שאנחנו משלמים כשעובדים עם פרד. אבל עדיין צריך פרד, לא תמיד רצים לשם למערכות עם מספר גדול של נוד, שכל נוד יושב על המעבד שלו והוא פרד אחד וכולם מרוצים, כן? וגם כשאומרים פרד אחד זה לא בדיוק מדויק, כי אם אנחנו מדברים על נוד JS אז יש לנו גם קוד ב-C++ מתחת. אוקיי, קאות? תמיד אני מסתבך עם הדבר הזה, רגע. לוגין. חבר'ה, אני מזכיר לכם, חולצה עם הלוגו של ג'אווה, ואם אין במידה אז יש שדרוג לקוטלי. אוקיי. לודד. יש פה את הבעיה עם שרואים, לא רואים. קלאסיק. אוקיי, אז זה הפין נאמבר. מי שלא מכיר את המשחק, אז יש פה מספר שאלות, לא הרבה שאלות, ומי שעונה נכון מקבל ניקוד, ומי שעונה מהר יותר מקבל יותר ניקוד, ובסוף רואים מי הזוכה. אז לשלושת הראשונים הפרס הוא בקבוק שתייה, יש פה מקום לשים פירות, כמו אתה אומר שכבר רוקנו אותו, אבל בדרך כלל יש פה מתקן כזה עם פירות, ואז הפירות נותנים טעם למים, וזה טעים, זה בריא יותר. אז
שלושת הראשונים, וכמו שהבאתי מקודם, חולצה עם הלוגו של ג'אווה. ואם לא יהיה במידה, אז שידרוג לקוטלין. ובכל קורס שאני מעביר יש חולצות, דרך אגב. והחולצות הכי קוליות זה החולצות של Node.js. יש לי הסכם עם ג'וינט, הם אמרו, בסדר, אין בעיה, שים את הלוגו, רק אל תמכור את החולצות, תן אותה מתנה. אז כן. מי שמגיע לקורס Node.js, מקבל חולצה עם הלוגו של Node.js, צבע שחור, באמת יפה. אוקיי, מוכנים למשחק? יאללה, בוא נתחיל. סטארט. בוא נראה. מה זה? אוקיי, Dynamic Type Programming Language? ממש לא. Java היא לא Dynamic Type Programming Language. Dynamic Type Programming Language זה כשאתה יכול רגע אחד להכניס לתוך משתנה ערך מטייפ X וביד אחר כך ערך מטייפ Y, ובעצם אפשר לומר המשתנה משנה את הטייפ שלו באופן דינמי בהתאם, או שאין בכלל טייפ למשתנה ואנחנו חופשיים דינמית לשחק עם זה. Static Type Programming Language, כן? Java, C Sharp, C++, זה בגדול האפיון שלהם. Incremental Type Programming Language זה סתם קשקוש, אין לזה דבר, לפחות לא עד כמה שאני יודע. ו-Optional Type Programming Language זה שפה שמאפשרת לך או כן לעבוד עם טייפס או לא לעבוד עם טייפס, זה מה שאתה רוצה, יש הרבה שפות כאלה. לא, אבל זה עדיין Static Type Programming Language, גם במהות וגם אם תבדוק, זה העבר זה רק קומפיילר אינפרנס. אבל רספקט לג'אווה, אין ויכוח, אני גדלתי על ג'אווה, אני מכיר את חיים של ג'אווה מ-95, היה לי שבעה דיסקטים קטנים, 1.44 אינץ', וחסמתי את קו לטלפון רק כדי להתחבר ולראות דברים. anyway, עולם זז קדימה, כן? טוב, אז בוא נבוא, בוא נראה מי היותם. יותם? כל הכבוד, יאללה. יפה! מכובד, יפה מאוד. אוק, הייתה בעיה של זכויות יוצרים, אז ירדו מהשם הזה, וזה השם שרצו לתת לשפה. סרגי, זהו, אותם אתה לא זה, סרגי? בוא. יפה מאוד. הלאה. פונקציה היא לא אובייקט, התחלנו מזה את ההרצאה, הלוואי ופונקציה בג'אווה הייתה אובייקט, הכל היה הרבה יותר קל, אבל היא לא, זה לא ככה, זה לא המצב, וזהו, לכן התשובה האחרונה, the other three answers are not correct, פונקציה לא אובייקט, נקודה, הלוואי והיא הייתה אובייקט, אנחנו ממציאים את, כל הרעיון של יצירת אובייקט חפשו ממחלקה פנימית אנונימית רק כדי להעביר פונקציונליות. למה זה? כי פונקציה היא לא אובייקט. אם היא הייתה אובייקט, לא היינו צריכים את כל החלטורה הזה. כל החלטורה הזאת. חלטורה, תראו. קוטלין או סקאלה? תפרו. אל תשארו במקום. אוקיי, סטן. סטן. יפה. חבר'ה, טעות זה ג'אווה. קודין ג'אווה, לא ג'אווה סקריפט. אוי אוי אוי, איזה צורה. עניתם לג'אווה סקריפט? כן. וואו, איך נעשה תיקון?
התחלתי לתקן למעלה ג'אווה, והתשובה היא ג'אווה, וזו שאלת מתנה בעצם. לא, מצטער. לא, לא. נראה מה נעשה, נמצא פתרון. אוקיי. מי דלבל ועשה JS? קראה JavaScript 1, 2... אוקיי, בסדר. נראה מה נעשה. כן, לא התבלבלתם, עליתם נכון, צודק. כמה זה ניקוד כל שאלה אם אתה טוב? זה משהו כמו 1,000 נקודות, נכון? בוא נראה, מי מגיע לטופ, ואם יש פער סביר, אז נתחשב, הלאה. הדפדפן הראשון שהיה מסוגל להריץ קוד בג'אווה בתוכו, בתוך התשובות שיש כאן. אוקיי, לנסקייפ, אופרה לא היה. נטסקייפ. גם פיירפוקס לא היה, פיירפוקס נולד אחרי שנטסקייפ מת. נטסקייפ זה היה נטסקייפ. אוקיי, הלאה. אמירס, אוקיי. יא, נקסט. כשמגדירים פונקציה גלובלית בג'אווה, השם של אותה פונקציה נכון, אין כזה דבר פונקציה גלובלית בג'אווה, ברור שאין. אין לי דבר כזה שנקרא גם גלובל קלאס. הלאה. אמירס. מי זה אמיר? אמיר? אוקיי. יאללה, הלאה. התשובה היא, אין שום קיוורד, פשוט מפעילים פונקציה. זה היה בדרך כלל פונקציה בשם סטרים, אחר כך ראינו פונקציות אחרות, כמו ג'נרייט, אבל בטח לא קיוורד. קיוורד מילה מתוך השפה. מה שכן, בהסברים שנתתי לשפות אחרות, הזכרתי מדי פעם את הקיוורד יילד, הזכרתי את המילה ג'נרייטור, אבל אין שום קיוורד בשם ג'נרייט בג'אווה לייצר סטרים. אתה מייצר סטרים בג'אווה באמצעות הפעלה של פונקציה. כלשהי, כמו סטרים או למשל. אוקיי, והשאלה האחרונה, נתן סרגי. אוקיי. פונקשנל אינטרפייס בג'אווה, 3 נקודות. לא יכול לכלול את הדיפולט מפרם, איך לכלול את הדפינישן אוף סינגל מפרם. אוקיי, כל התשובות האחרות לא נכונות, זו התשובה הנכונה, כי זה יכול, פאנקשן אינטרפייס יכול להיות עם פונקציה אבסטרקטית אחת, יכול להיות יותר מפונקציה אבסטרקטית אחת, אם המימוש של כל הפונקציות האחרות מגיע בהורשה מאובג'קט, יכול להיות גם דיפולט מתוד, אין בעיה, זה לא משפיע, אז בעצם שום דבר מבין שלושת התשובות הראשונות לא נכון, שלוש התשובות הראשונות לא נכונות, ולכן תשובה 4 היא הנכונה. אז בואו נראה איך אנחנו מזהים את הזוכה? סרגי, אוקיי. עכשיו, מי זה RA? RA. אתה לא פספסת שם, לא שלא פספסת, איתך לא הייתה את התקלה עם הג'אווה סקריפט, נכון? אני הייתי מאוחר, אז לא היה לי בעיה.
לא הייתה בעיה, אוקיי, ואמיר? איך הייתה בעיה עם ה... לא, אז אלה ש... אתה התקלה שלי, זה... מודה שזה השמה שלי, זה לא היה משפיע במילא. אתם לא הייתם מגיעים פה. אז סרגי הוא הזוכה. סרגי? אז תודה שנהנתם, אם נהנתם אני אשמח אם שתדעו לי איזה פידבק, והמיטאפ הבא שפרסמתי אוברוויור על מה שצצו בג'אווה 11 והדגמה, אנחנו גם כן מוצגת, תכתוב קוד, נעשה את זה ביחד ואחר כך כבר פרסמתי, אולי שמתם לב, יש מיטאפ שמיועד גם לאנשים שאין להם שום ידע בתכנות, פייתון. אין כמו פייתון בתור שפה תכנות ראשונה, מניסיון, כי שפה מאוד מאוד ידידותית, וזה מה שיקרה, אנחנו נשאר ונלמד את הבסיס בפייתון, אנשים ישבו עם הלפטופ, יכתבו קוד, יריצו, יראו שדברים קורים, זה מאוד נחמד, אז זה גם מיטאפ לא הבא, אלא זה שאחריו, שכבר באופק. אז זהו, ואני גם אשמח לקבל רעיונות לנושאים או דברים שאפשר לעשות. אני פתוח להרבה דברים, הרבה רעיונות. זה לא רק אני, לפעמים יש גם מפגשים שבהם מביאים אנשים אחרים. זהו, מקווה שנהנתם. תודה רבה. תודה רבה.